פטר אורסטוב, תורם תרומה, אני בדרך כלל לא אומר כמה שתורמים, אבל אני רוצה להגיד לכם, נשארתי קצת בפה פעור לגודל התרומה שהוא תרם, והוא כותב חלק מהעלייה של, ואני רוצה להעמיד את השאלה לפני שניכם, לשמוע את דעתכם, חלק מהעלייה של שנות ה-90 מברית המועצות, לא יהודי על פי ההלכה, רק אבא יהודי, סבא יהודי, אתם מכירים את זה, לא צריך להרחיב, וחושש, אני לא יודע מי זה החושש, מהדמוגרפיה והעתיד, שמא בעתיד יהיו הרבה מאוד שהם צאצאי יהודים, אבל אינם יהודים. השאלות, האם צריך לשנות לכן את ההגדרה מיהו ישראלי? כבר לא דנים בשאלת מיהו יהודי, אלא מיהו ישראלי. אי אפשר לדון בזה בלי לדון בשאלה מיהו יהודי, במיוחד שיש הקרבה של העדה הדרוזית. נדמה לי שאין בעיה עם הדרוזים ולגבי ישראליותם. אוקיי, פטר, שתדע. ולמה, הוא שואל עוד שאלה, הוא מחפש נימוק מכם, למה לא לעזוב את המדינה? צמאים לדעת, להתפתח, להשכיל בעולמות חדשים, המכללה הווירטואלית לחיים פותחת את שעריה לצפייה בשיעור הראשון של הקורסים הכי מבוקשים, לגמרי בחינם. והיום, קורס בשיטת ימימה, חשיבה הכרתית לשחרור ממחסומים, חיבור לרצון הפנימי שלנו והגשמה עצמית. תיקון עולם מתחיל בך ובך, מכל מקום, בכל זמן. היכנסו לקישור שמתחת לנגן וקבלו את השיעור הראשון בחינם. מי מתחיל? אני אגיד שלעזוב את המדינה אין לאן. רגע, זאת אומרת, איציק, לא, תקשיב. אני מופתע ממך מאוד מאוד. אתה רוצה להגיד לי שכל העניין הוא רק ברירת מחדל? לא, אין לנו מדינה אחרת, זה בעצם הסיפור. זאת המדינה שלנו, בה אנחנו נחיה, בה ננצח, ובה נמות, נקודה. כל מי שחושב על הזהיבה של המדינה, בגלל אולי שיש כאן בעיות כל כך כבדות, אני רוצה להגיד לו שגם אלה שרוצים לעזוב, אין לך לאן לעזוב. איציק, אני רוצה להגיד לך משהו אישי, הכי אישי בעולם. לי יש אפשרות מחר בבוקר לקום וללכת. לרבים ולא להיות, ולרבים יש. אני לא פה בדיעבד, אני פה לכתחילה. כמעט הייתי אומר מבחירה חופשית, על אף שאני יליד הארץ הזאת. אני מסכים איתך. וגם אתה חושב הרי ככה. ממש כך. אנחנו צריכים להישאר במדינה הזאת, זאת המדינה שלנו, להילחם עליה, לנצח, משום שאין לנו מקום אחר, זה המדינה. 2000 שנה חיכינו לזה, השגנו את זה, צריך להמשיך להילחם על זה, ולא לוותר בצורה כזאת ולא לברוח. דרך אגב, רבים מהבורחים זה דווקא אלה עם בעלי האמצעים והיכולות. ובמקום ללכת ולתרום את עצמם לתוך מה שקורה פה, הם מעדיפים להיות בתוך האנטישמיות במקום אחר. ולגבי השאלה מי הוא ישראלי צריך לשנות לנוכח ההקרבה של הדרוזים? כל מי שהוא אזרח הוא ישראלי. זה הדרוזים, זה היהודים וגם הערבים ישראלים. מה זאת אומרת? כל מי שאזרח הוא ישראלי. מי שחי בישראל תחת תעודת זהות ישראלית הוא ישראלי, נקודה. אוקיי. רונן, אתה רוצה להתייחס בבקשה? כן, אין ספק שאין לנו מקום אחר, במלחמה הזו, 8 חודשים, במה שראינו, במה שאנחנו רואים יום יום באירופה וגם בארצות הברית, בוודאי במדינות יותר קיצוניות, אין לנו מה לחפש במקומות שחזרנו מהגלות לפני 76 שנה. לגבי מה שאמרת, תראה, יש פה הרבה עניינים הלכתיים דתיים, אבל אני חושב שאנחנו עושים עוול לאוכלוסייה מאוד גדולה, אם נקרא לה לצורך העניין הרוסית, כי רבים מהם עם סימן שאלה כזה או אחר, אבא אמא משרתים בצבא, בימ"מ, בכל מקום, ונלחמים ונהרגים. אני מזכיר לא מזמן בתחילת המלחמה את החיילת שרצו לקבור בטבריה מחוץ לחומות, בגלל אירוע כזה, זה דברים נוראים. אנחנו צריכים לשים כרגע את העניינים האלה ההלכתיים לרגע בצד, אנחנו במלחמה, והאוכלוסייה הזאת היא תורמת בצורה מטורפת לעוצמתה של מדינת ישראל, בהמון מקומות. זה לא שעכשיו אנחנו לוקחים רוסים שיש בהם איזה משהו נוצרי, אז הם לא חלק מהלחימה ולא כתף אל כתף. בוודאי ובוודאי הדרוזים שהם איתנו מהקמת המדינה. לא כל כך ברור לי למה הוא התכוון. גיל הררי, עוד תרומה נכבדה ביותר, והוא מעלה שאלה נכבדה מאוד. הוא אומר ככה, שישנו יהודי בשם דוקטור מוטי שפר, אינני יודע אם אתה מכיר? אני מכיר, אתה נפגשתי איתו אצלו בבית. כן. אז הוא מספר על מערכת הגנה נגד טילים זולה, הרמטית, אני מסופק אם יש דבר כזה הגנה הרמטית,
נוגד את המין האנושי, אבל לא חשוב. היחידה שיכולה להתמודד עם איום הטילים נגדנו, הפיתוח נדחה בגלל שחיתות, שאתה, איציק, מרבה לדבר לא פעם על השחיתויות בתוך המערכת הזו של ייצור ביטחוני. אתה רוצה להתייחס, ואתה עוד אומר שאתה מכיר? כן? יש בעיה של שחיתות לצערי הרב. אני לא רוצה להיכנס ספציפית לא ניכנס עכשיו. למערכת הזאת או אחרת. ההמצאה של דוקטור מוטי שפר, אתה יודע עוד אותה? כן, אני מכיר, ישבתי אצלו בבית, הציג לי אותה. ומה אתה אומר? יש דברים בגו? תראה, זה ממשי? אני מאמין לו שהדברים לא יתקדמו בגלל אינטרסים כלכליים של אחרים. יש היום תופעה באלה שמייצרים אמצעי לחימה, למשל לקח את כיפת ברזל. הם מתחילים להשקיע בזה כסף, נותנים פתרון עכשווי, אבל פתאום נכנס בדרך פתרון גם עתידי. זאת אומרת, שלוקח בחשבון גם דברים שכיפת ברזל לא יכולה. אז הם באים ואומרים לך, אנחנו לא מסוגלים לסכם את כל ההשקעה, תן לנו לסיים את ההשקעה והתקבולים שלה, ורק אחרי זה תיכנס דברים אחרים. זאת אומרת, יש כאן שיקולים כלכליים, אינטרסים כלכליים שלעיתים גוברים על האינטרסים הלאומיים הביטחוניים. ברגע שחברה אזרחית מייצרת לך היום איזה אמצעי לחימה, ואתה היום מצליח להביא מישהו אחר שייתן את זה מהר ומיד, הם יחסמו את זה, מהסיבה שהם אומרים, אנחנו השקענו בזה, מה אתה מכניס לנו? אבל יש כאן אינטרס לאומי, והאינטרס הזה מול האינטרס הכלכלי מפסיד. וואו. טוב, רונן, שמע, יש לי מריבה קטנה, אני רוצה לפתוח במריבה איתך, אתה מסכים? אתה לא נבהל ממני, נכון? לא אכפת לך. טוב. שמע, אני אומר את זה גם לך. רגע, זה מריבה גם איתך רונן וגם עם איציק בריק. שמע, אני שומע את שניכם, ואתם כל הזמן אומרים, אין לי מקום אחר. אני יודע איציק אני מכיר מצוין, אז אני יודע שהוא מתכוון למשמעות הטובה שעולה מזה, אותך אני מכיר פחות, אני מניח שאותו הדבר. רבותיי, להתייחס אל מדינת ישראל ואל ארץ ישראל כאל דיפולט, כאל ברירת מחדל, זה דבר שאני לא יכול להסכים איתו. זה אומר שהישיבה של האדם היושב בארץ ישראל הוא מחמת. ואתה אומר ברירת מחדל. אבל כשאתה אומר אין לי לאן ללכת, אז זה אומר המשמעות. תכף תקה את שיניי. אבל נהג בי מנהג שאני נוהג בך נותן לך לסיים את דבריך. אני שומע את המילים הללו, והמוזיקה היא ברירת מחדל. ואני רוצה ללכת למשהו לכתחילני. ראינה, אהוד מנור כותב את השיר הנפלא, אין לי ארץ אחרת. אין לי ארץ אחרת, זה לא ברירת מחדל, זה אמירה, זו הארץ שלי, אין לי אחרת. אהוד מנור המנוח, והפך להיות חצי המנון. הישיבה שלי בארץ ישראל, לא במדינת ישראל, בארץ ישראל היא לכתחילה, היא לא בדיעבד. אני יושב, ותמיד אומרים לי, מה אתה קודם יהודי או ישראלי? אתה קודם יהודי, מה פתאום אתה גלותי? כל השטויות והבלים הללו. אני קודם כל יהודי. משום שאני יהודי, אני גם ארץ ישראלי. לא סדר דברים. אתה באמת מניח שהיינו מחרפים את נפשנו למען המדינה הזאת? לא. במלחמות ישראל, אם זה הייתה ברירת מחדל? לא. אני אמרתי שאני יודע שלא, אבל אני רציתי, אני רוצה... זאת המדינה שלנו. אנחנו אוהבים לחיות בה. אני חושב שכל מי שחי בחוץ לארץ מבין ומתגעגע לאזור, לעינה, למדינה שלו. אין בלתה, זה בדיוק הסיפור. אין בלתה. אני אומר לאלה שבכל זאת חושבים שזאת ברירת מחדל, ורוצים לעזוב, אמרת, אל תרוצו. בסוף כאן יהיה לכם יותר טוב. נקודה. רונן, התחלתי את המריבה איתך. כן. אני פשוט מזכיר ומרענן את זיכרונך, שלפני כמה עשרות שנים טובות, שהיית מורי בפנימייה הצבאית של הריאלי בחיפה, דיברת על ארץ ישראל בצורה שאני לא צריך אפילו לדבר, אני רק יכול לצטט 2-3 ציטוטים שלך ונגמר הסיפור, אני לא צריך לענות. וואו, ריגשת אותי ושכחתי את זה. וואלה, כמו ששכחתי את שמך קודם, גם את זה שכחתי, נכון? גימנסיה. הריאלית. לא, ריאלית. כן, הריאלית בחיפה במסגרת הצבאית שם. צמאים לדעת, להתפתח, להשכיל בעולמות חדשים? המכללה הווירטואלית לחיים פותחת את שעריה לצפייה בשיעור הראשון של הקורסים הכי מבוקשים, לגמרי בחינם. והיום, קורס בשיטת ימימה, חשיבה הכרתית לשחרור ממחסומים, חיבור לרצון הפנימי שלנו והגשמה עצמית. תיקון עולם מתחיל בך ובך, מכל מקום, בכל זמן. היכנסו לקישור שמתחת לנגן וקבלו את השיעור הראשון בחינם.